אנחנו נמצאים ביישוב נווה עתיב, שהוא בעצם למרגלות החרמון. הגובה פה הוא 1,000 מטר מעל פני הים. הוא סובב בשמורות טבע, בירוק עד, במפלים. יש לנו יתרון בקיץ שהמזג אוויר פה והטמפרטורות פה הן שונות לחלוטין מאזורים אחרים. מזכיר נורא את אזור אירופה. המקום שלנו הוא בעצם מלון בוטיק שמכיל סוויטות משפחתיות, שכוללות כמובן משפחות עם ילדים, וחדרים שמתאימים יותר לזוגות. המבנה עצמו הוא בסגנון שוויצרי יותר, דקורציה של קורות עץ וצמחייה ירוקה. הריהוט במקום מיוצר על ידי כחלק מתחביב, ואני חושב שהוא מוסיף לנופח של הבית מלון הקטן שלנו. יש פינת ארסלים ופינות ישיבה ואזור של ג'יקוזי. ארוחת הבוקר שלנו מאוד עשירה, בנויה ממרכיבים טבעיים, את רובם אנחנו מייצרים פה, וכמובן הפנקק שלנו מככב. אולם חדר האוכל, נוסף לארוחת בוקר, עומד לרשות האורחים במשך כל היום. משהו מיוחד במקום הזה, זה כמובן משפחת מילס, שיודעת לארח ולתת יחס חם אווירה טובה, ואנשים מרגישים פה בבית, וזה חשוב שזה יקרה, כי ככה אנשים חוזרים לפה, ואנחנו מאוד נהנים לארח אותם.